שלום, שמי ניסים אלחרר, אני בעל אחוזת רימון בית הערכה. אחוזת רימון מיועדת לכלל ישראל. אנחנו נמצאים בלב עיר העתיקה ברובע היהודי. אנחנו מאוד נהנים לארח. אני מזמין את כל קהל ישראל, את כל האלו הרוצים לנפוש בעיר הקודש צפת, עיר עתיקה שלא משעממת, לבוא להתארח בכיף, עם הרבה שמחה ועם הרבה תענוג לבוא למקום הזה. כולם מוזמנים.